תראה שיש גם משהו, תגידו. בעזרת השם, מי שעוד יכול להיכנס, ודאי, כרגע אנחנו שעה ומשהו לפני שבת קודש, שבת הגדול, כמו שדיברנו על השבת הקדושה אתמול, על השבתות בכלל אתמול היה שיעור, אבל במיוחד על השבת הזה, שזה שבת הגדול, שבשבת הזאת עם ישראל קיבלו את הבשורה הטובה שהם יוצאים ממצרים והם נגאלים. ככה בעזרת השם, שבת הזאת הקדוש ברוך הוא יבשר לעם ישראל בשורות טובות, שהמחלה והבעיה הזאת נעצרת, ובעזרת השם יקבלו את החג בשמחה ובטוב לבב, שהדבר הזה מתחיל להיעלם. אז מה שחשוב אמרנו כבר אתמול, בשבת הגדול הזה, חשוב מאוד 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 לשמור אותה בכל מה שאפשר, במיוחד בדברים הרגילים, שזה אומר לא לנסוע באוטו ודאי, לא לדבר בטלפון ולא לראות טלוויזיה. למרות שזה קצת קשה לאנשים, למרות שעכשיו המצב עדין, למרות שזה קצת לא נעים לאנשים שנמצאים כל היום בבית, אז לפחות יש להם את קצת נחמה בטלוויזיה וטלפון, נכון, אבל לא בשבת קודש. כל השומר את השבת, השבת שומרת אותו. כי היא מקור הברכה. מקור הברכה וההצלחה והישועה זה השבת. במיוחד זאת השבת, שבת הגדול, שבכוחות עצומים. בן ישראל הקדוש רבי יוסף חיים אומר שבשבת הזאת הדרשות שעושים יכולים לכפר לאדם את כל העוונות. ככה כותב רבי יוסף חיים, הבן ישראל הקדוש. בשבת, בדרשה של השבת הזאת, יכולים לכפר על כל העוונות של הבני אדם, כל העוונות. אז עכשיו כבר יש הערה של השבת, אז אנחנו בשיעור הזה בעזרת השם מזכירים ודאי את הדברים הרגילים, כמו שדיברנו אתמול, שזה ודאי שכולם אוכלים כשר, כולם אוכלים מצות, אף אחד לא אוכל משהו אחר. בענייני הכלים רק להיזהר רבותיי, מי שיש לו סירים, כמו שאמרנו אתמול, לראות איך להכשיר את הסירים, שיש לו, הכשר בבית, אם לא צריך לבדוק איך להכשיר, גם סכינים, גם מזלגות וכן כוסות והלאה. מי שיש לו כלים של פסח זה הרבה יותר קל, וכן החשוב הגז עצמו לנקות אותו טוב, אבל לא עם חומרים מסוכנים, רק עם מים חמים ודברים שאפשר לנקות טוב, שלא יהיה חמץ. וכן שאר הדברים שמשתמשים בהם, במקלפים, סכינים, מזלגות, כפיות, כוסות, כל הדברים האלה צריכים לראות איך לדאוג רבותיי, איך בדברים האלה להיזהר מאוד מאוד שיהיה כשר לפסח, ויש לנו כמה ימים לטפל בזה, ואפשר להכשיר את זה גם בבית, אבל כל אחד יתייעץ עם רב וזה איך להכשיר את כל השאר הדברים האלה, וגם לא לשכוח בשבת הגדול אנחנו דורשים ומכינים את עצמנו לקראת חג הפסח. וכמו שרבנו הארי הקדוש, רבי יצחק לוי אשכנזי הארי הקדוש כותב, כמו שאדם יש מצווה להוציא את החמץ מהארונות, מהדלתות, מהחורים, מהסדקים, מכל הפינות, כל מקום שיש חמץ צריך להוציא מהבית. אומר רבנו הארי הקדוש, למה זה מסמל? שאדם צריך להוציא מהבית, הבית של האדם זה הגוף. ובתוך הגוף יש את הנשמה. צריך להוציא מהנשמה של האדם את כל החמץ. כל הדברים המחמיצים, וכל הדברים המחמיצים צריך להוציא אותם. וזה אומר, המידות הרעות, הכעס, הגאווה, הקנאה, התחרות, הלשון הרע, כל הדברים האלה זה חמץ. וזה חמץ שנמצא בנשמה. אז אומר רבנו הארי הקדוש, רבי יצחק לוי אשכנזי, כמו שאנחנו מוציאים את החמץ מהבית, צריך להוציא גם את החמץ מהבית של הבן אדם, שזה הנשמה שלו, גם מהנשמה צריך להוציא את החמץ. כמו שמוצאים פה, גם מהנשמה צריך להוציא. וזה אומר שהוא עושה תשובה ומתחרט על זה שהוא דיבר לשון הרע, והוא מתחרט על זה שהוא כעס, מתחרט על כל המידות הרעות, ומשחרר אותם ממנו. חשוב מאוד מאוד, זה העניין בשבת הזאת. יש עניין בשבת הזאת, רבותיי, מי שיכול, כל מה שאנחנו אומרים זה,
מי שיכול, רבותיי, רק כל מי שיכול. לא מדברים על מי שלא יכול, רק בכוחות. דוד המלך התפלל לקדוש ברוך הוא. אמר לו, ריבונו של עולם, לכולם נתת תורה, נתת להם ספרים של צדיקים, ותורה יקרה לעזיזה. אני דוד המלך, מה הייתי? אמר לו בורא עולם לדוד המלך, אל תדאג, אני נתתי לך ספר תהילים. הספר התהילים שלך, כל מי שיקרא תהילים, יעלה עליו הכתוב, כאילו עוסק בנגעים ואוהלות, שזה מקצועות הכי קשים בתורה. מי שקורא תהילים זה כמו שהוא לומד את המקצועות הכי קשים בתורה. ככה הבטיח הקדוש ברוך הוא לדוד המלך. גמרא לא כל אחד לומד. משנה הכל לא כל אחד לומד. זוהר הקדוש לא כל אחד קורא. חומש לא כל אחד קורא. אבל ספר אחד שכל אחד קורא וכל אחד מבין וכל אחד שווה לזקנים, לצעירים, לנשים, לילדים, לבנים, לכולם. רק ספר אחד בעולם, שהוא מתאים לכולם. זה תהילים של דוד המלך. כולם קוראים תהילים. כולם. למה? תהילים שווים לכל נפש של האדם. רבי נחמן ברסלב אומר, שאדם מתפלל, יש שערים בשמיים שהוא צריך להביא את התפילה, לפעמים אדם לא מצליח להגיע לשער שהוא צריך לשים את התפילה. לפעמים הוא מגיע לשער ששייך לשורש, נשמה שלו, לשער סגור. אז איך תפילתו תתקבל? אומר רבי נחמן ברסלב, על ידי שהוא קורא תהילים, נפתחים כל השערים. הוא מגיע לשער ששייך לו, ותפילתו מתקבלת. לכן רבותיי, מי שרוצה שהתפילות שלו אולי נתפסו פה או פה על ידי התהילים, הכל יעלה. במיוחד בשבת הזאת שקוראים לשבת הגדול, יש בה הרבה עוצמה והרבה כוח. כל הזמן תהילים זה דבר גדול, כל שכן בשבת הזאת. מי שיכול לקרוא את כל הספר תהילים, זה דבר גדול מאוד. אם הוא יכול היום, מי שמתחיל להיות חושך, נכנס שבת קודש, הוא אוכל דגים, עושה ברכת המזון, שר איזה שיר אחד או שתיים, כמה מילים דברי תורה, ומתחיל את התהילים. כל הספר תהילים, נקרא קצת, יעצור, יאכל איזה עוגיה, ישתה לו משהו, אם הוא רואה שפתאום העיניים שלו נעצמות, קשה לו, יקום, ישטוף את הידיים, ישטוף את הפנים, יתעורר, יצא טיפה למרפסת, ישאף אוויר, יסור בחזרה, ימשיך. אם הוא יכול לסיים היום את כל הספר, ברכה עד בלי די. אם לא, היום בלילה יקרא קצת, מחר בבוקר קצת, בצהריים קצת, עד סוף השבת יסיים את הספר תהילים. בשבת הזאת, שבת הגדול, יש כוח עצום, בתהילים. אז בעזרת השם כולם יקראו תהילים, ודאי בשביל כל עם ישראל, שלכולם רפואה, והדבר הזה יעצר זכות התהילים של דוד המלך, וגם כל המתפלל על חברו נהנה תחילה. כל מי שמתפלל על אנשים אחרים, התפילה שלו מתקבלת. לפני, כל המתפלל החברו נהנה תחילה. אז חשוב רבותי השבת הזאת לסיים את כל הספר תהילים, ומי שקשה לו לשמור שבת, גם השבת הזאת וגם בכלל השבתות שקשה לו לשמור שבת, מציע לו להישאר ער בלילה, לקרוא תהילים, לפצח געיינים, לשבת קצת פה, לשבת קצת שם, לישון ב-4, 5, 6 בבוקר, ואז הוא יצא, יקום מתי ששבת יצא, מי שלא יכול. כי אם הוא ישן מוקדם ויקום מוקדם, מתחיל להיות לו כל מיני בלבולים. אז מי שקשה לו לשמור את השבת ויש לו הפרעות, שישן מאוד מאוחר, ככה לפחות עדיף שישן בשבת, העיקר שלא יחלל את השבת הקדושה. לכן השבת הזאת יש בה עוד כוחות, כי שבת הגדול יהיה בה כוחות, והיא תביא את הישועה הזאת שעם ישראל צריכה. כל מה שעם ישראל צריכים, את הישועה היא תבוא, היא כבר באה, אם השבת זה יהיה כמה ביותר, ובכלל כל השבתות ששמעו עם ישראל. לכן, מזמורי התהילים של דוד המלך חשובים מאוד. למה? דוד המלך ברוח קודשו אמר, כל התהילים, כתוב בספרים הקדושים, שדוד המלך שרתה עליו רוח הקודש, וברוח הקודש הוא כתב את כל הספר תהילים. הנה, תיקחו דוגמה, רבי נחמן ברסלב, צדיק יסוד עולם, אור האורות, רבנו הקדוש, כתב 10 מזמורי תהילים.
יקרים מפנינים, בהם תיקן העליונים, עשרה מזמורי תהילים של תיקון היסוד, תיקון הברית, תהילים שיש בה עוצמות אדירות בתיקון הכללי. מאיפה רבי נחמן ברסלב וקרא את התיקון הכללי? מאיפה הוא הביא את העשרה מזמורים? מהתהילים של דוד המלך. דוד מלך ישראל חי וקיים. אומר החיד הקדוש, על ידי שקוראים תהילים בכנופיה, בקבוצה, מבטלים כל גזירה מעל עם ישראל. כוח התהילים הוא עצום. לכן היום בלילה, לכן כל השבת, מי שיוכל לסיים את כל הספר, מה טוב. מי שלא, אפילו קצת. אבל קצת להתאמץ בשביל אבא שבשמיים, למה רבי נחמן ברסלב אומר, מי שרוצה לחזור בתשובה, יהיה רגיל באמירת תהילים. כי אמירת תהילים פותחים את כל השערים, ונותנים לאדם צ'אנס לחזור בתשובה. אחרי ספר תהילים, הוא מרגיש שהוא צדיק, הוא מרגיש שהלב שלו נפתח, הוא מרגיש טוב, למה יורד ממנו הרבה מועקות שבנפש. מה גורמים התהילים? התהילים מחיקים מאדם כל מיני מחשבות רעות, כל מיני בלבולים, כל מיני הפרעות, כל מיני דברים לא טובים שהתווספו לו סביב הנשמה, כל מיני מסכים שבאים בגלל זה או בגלל זה, יורדים מעל הבן אדם. לכן זה חשוב, השבת הזאת, כולם להתחזק בקריאת ספר תהילים, ספר תהילים שלם, ומי שיכול אפילו קצת, ומי שיכול אפילו הרבה, שיקרא. אבל תשכחו, אמר רבי חנינה, כל השומר שבת כרחתו מוכנים לו על כל עוונותיו. רבי חנינה אומר, מי שומר שבת כהלכה, נמחלים לו על עוונות. לכן רבותיי, ומי שעוד קשה לו, כמו שאמרנו אתמול, אוטוטו נכנסת לשבת קודש. מי שקשה לו, שירים את העיניים לאבא, ויבקש מבורא עולם, אבא שבשמיים, תעזור לי לשמור את השבת הזאת. אבא שבשמיים, תעזור לי לקרוא את התהילים. אז אנחנו בעזרת השם מברכים את כולם, שכל בית ישראל אלה גברים, נשים, בטף, שיהיה להם כוחות לשמור את השבת, שיהיה להם כוחות לקרוא את הספר תהילים, כולם יחזרו בתשובה, כולם יקבלו אורות, כולם יקבלו שפע, ונתבשר בבשורות טובות ושעות ונחמות, ולא לשכוח רבותיי, מוצאי שבת, השיעור הקבוע, 8:30. לא לשכוח, שבת רבנו תם, יוצא ב8:09, אחרי צאת השבת, 8:30, 8:29, לערך, מתחילים את השיעור הקבוע, לחבר אנשים, לא לשכוח איך שיוצא השבת, בישורות ורוחות, שיהיה לכם שבת, שלום ומבורך.